ויטמין B6 חיוני למטאבוליזם של חומצות אמינו, הוא מהווה קו-פקטור חשוב בהפיכת טריפטופן לניאצין, כלומר חומצת אמינו טריפטופן לניאצין של ויטמין B3, והוא אחראי גם ליצירתם של נורוטרנסמיטורים שונים, כמו סרוטונין שחיוני למצב רוח טוב, ופינפרין, גאבה, גאבה אמינו בוטריק אסיד, כלומר בראשי תיבות שלו, דופמין וכו'. על נורוטרנסמיטורים כמובן עשינו סרטון נוסף, אתן לכם קישורים אם תרצו, אם תבקשו כמובן. ויטמין B6 גם חיוני לייצור המעטפת של מערכת העצבים, כמו המיילין, הוא חיוני בכלל לתפקוד מערכת העצבים, הוא חשוב ליצירת פרוסטגלנדינים והורמונים אחרים, פרוסטגלנדינים הם חומרים דמויי הורמונים בעצם, הוא פועל גם כן הרבה פעמים נגד בחילות הריון ובחילות בכלל, אז זה פרט שחשוב על זה. ויטמין B6 יחד עם ויטמין B12 וחומצה פולית חיוניים להופחתת או להורדת רמות ההומוציסטאין בדם. ההומוציסטאין הוא נגזרת של חומצת אמינו-ציסטאין, הוא מטבולית שלה והוא ידוע כמגביר נטייה למחלות לב וכלי דם, הוא מפריע בפקטורי קרישה, הוא מגביר נטייה לשבץ מוחי, סכמי וכמובן למחלות נוספות. ויטמין B6 חיוני לייצור DNA ו-RNA, הוא מאזן את רמת המלחים בגוף, רמת האלקטרוליטים בגוף, על ידי הורדת רמות הפרולקטין גם. פרולקטין זה הורמון שחיוני ליצירת חלב, הוא מופרש מבלוטת ההיפופיזה, חלב כמובן באישה, כן? הוא מגביר את ספיגת המגנזיום, הוא חיוני לפעילות המגנזיום, הוא חשוב למטאבוליזם של מינרלים נוספים כמובן, אך בעיקר למגנזיום, הוא תורם למניעת או לצמצום הנטייה למחלת הסוכרת, בעיקר כמובן לטייפ 2 אני מתכוון, על ידי הורדת רמות ההמוגלובין המסוחרר. כן, ויטמין B6 חיוני לתפקוד מערכת חיסון תקין, הוא מסייע בייצור תאי T, הוא מפחית היווצרות של סידן אוקסלט בכליות ודרכי השתן, הוא מסייע כך בעצם למניעת וטיפול באבנים בדרכי שתן, יחד עם מגנזיום, יחד עם ויטמין A שחיוני לשחלוף הריריות של דרכי השתן. וחשיבותו כמובן למערכת העצבים ולנורוטרנסמיטורים שדיברנו לפני זה, אז הוא כך מסייע בעצם להולכה העצבית של במערכת העצבים, וכך למנוע גם מצבים של דיכאונות, של אפילו גם כן מצבים של תסמונת התעלה הקרפלית. גם ויטמין B6 חיוני לאיזון הורמונלי, בעיקר אצל נשים, גם אצל גברים, אבל גם אצל, בעיקר אצל נשים, בעיקר לתסמונת קדם ויסטית, מה שנקרא PMS, בחילות הריון וגם בחילות בכלל, הוא גם כן מסייע למצבים האלה, הוא מסייע לביסות פעילות מערכת העיכול ולמניעת צרבות, הוא מסייע לטיפול לעתים בהפרעות קשב וריכוז, למצבים של דלקות פרקים. סימני חסר בויטמין B6 הם בעיקר פגיעה בתפקוד מערכת החיסון עקב בעיה בייצור הלימפוציטים מסוג T, עצבנות, בלבול, חוסר תשוקה מינית, הפרעות שינה, נטייה להצטברות של אבנים, אבני אוקסלט בדרכי השתן, גם רמות סוכר נמוכות יותר, יותר נטייה להיפוגליקמיה, בצקות בעיקר במצבים של הריון או אנשים שיש להם קצת בעיות בכליות, אז הצטברות של נוזלים ובצקות, הפרעות בקצב הלב, עם כמובן בעיה במערכת העצבים, ונטייה מוגברת כמובן למצבים של, לטווח הארוך כמובן של דיכאונות וכולי, לכל הסימפטומים שסיפרנו. הגבוהה של ויטמין B6, התסמין העיקרי הוא בעיקר איבוד תחושה בבעונות, אז זה אחד מהסימפטומים הזה, הוא רעיל, ויטמין B6 הוא מאוד רעיל למערכת העצבים כשלוקחים אותו ברמות מאוד מאוד גבוהות. מקורות תזונתיים, כלומר איפה הוא מצוי בתזונה, אז הוא מצוי בעיקר בקטניות, ירקות כמו תרד, אפונה, הוא מצוי בפירות כמו בננה, אבוקדו וכולי, הוא מצוי בתפוחי אדמה, הוא מצוי במוצרי חלב, הוא מצוי בביצים, בדגנים, וכמובן דגנים מלאים, הוא מצוי בדגים, בקמח מלא, בכלל מוצרים מלאים, שמרי בירה כמובן המקור טוב אליו. ויטמין B6 עשויות להיות אינטראקציות כמובן עם תרופות וגם עם צמחי מרפא מסוימים, בעיקר עם אנטיביוטיקה ציקלוסרין, הוא עלולה בעצם להפחית את רמתו של ויטמין B6 בדם, תרופות לאסמה כמו תאופלין,
תרופות ליתר לחץ דם כמו הידרלזין, תרופות לשחפת, לשיגרון, עלולות בעצם להפחית את רמת הוויטמין B6, הפרידוקסין בדם. כמו גם חשוב לציין שוויטמין B6, הפרידוקסין, ברמה גבוהה שנותנים אותו, הוא עשוי להפחית את תרופה שנותנים לפרקינסון שנקראת לבודופה. אז צריך מרחק של לפחות שעתיים, כמו גם תרופה שנקראת פניטואין שניתנת לאפילפסיה, וכמובן גם דברים נוספים. גם לכך עשינו קליפ על נושא של קונטראינדיקציות בין תרופות לויטמינים. פרידוקסיל 5 פוספט, כלומר פרידוקסיל 5 פוספט, שהוא למעשה הקואנזים, הקופקטור הפעיל של ויטמין B6.